נפתחתם כמה רמזים יפים לגבי השמות של הילדים. הראשון קוראים לו, מי שלא תפס את השמות, הראשון קוראים לו אברום אבו, והשני קוראים לו ישראל זיירו. שיחיו, שיהיו חסידים, ירי שמיים ולמדנים, חיילים טובים בצבאות השם. לגבי יום הברית, במקרה כמו המקרה שלנו היום, שהילדים נולדו בניתוח, יש מחלוקת בחז"ל, אם עושים את זה בשבת או לא. אז כדי להחמיר אנחנו לא עושים את זה בשבת, אבל יש דעה שכן מעלים במקרה הזה בשבת. אז אם כן, זה עוד יותר מדגיש שתי בחינות, גם שזה שייך לשבת, גם הלידה וגם הברית, וגם ההשכחה הפרטית, וכאילו הכפייה להלכה לחומרה, שלא מעלים, שלא מעלים, שלא מעלים בשבת, רק דוחים את זה ליום ראשון. קודם נדייק את הימים כמו שאנחנו אוהבים לדייק, הימים מתחילת השנה, היום בשנה וגם היום בתורה. אם זה היה אתמול בשבת הברית, זה היה מפרשת משפטים. והיום זה כבר הגענו לפרשת תרומה, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם. אז כנראה שבהשכחה הפרטית, השם רצה דווקא שהבריתות האלה יהיו ביום של ועשודי מקדש ששכנתי לתוכם. עכשיו, מתחילת השנה, היום, יום ראשון, הוא יום ה-147, הסימן זה חיי יעקב אבינו. זה כבר סגולה לאריכות ימים ושנים טובות. ידוע שהרמז של 147 חיי יעקב זה שהוא בא למצרים בגמרי ה-30, בגמרי ה-עין, והוא חי 17 שנה במצרים, ואף על פי שזה היה במצרים, אלו היה החיים הטובים שלו, השנים הכי טובות שלו, עם ייחוד המשפחה שלו. וכולם עוסקים בתורה ועוסקים בגמילות חסדים. שם רואה את אבן ישראל, יש לו בן שהוא גם מלך במצרים וגם כן הוא דואג למסירות נפש למשפחה, לאבות ולבנים. הוא גם כן מוכל לגמרי על מה שהיה איתו הסיפור. יש אהבה ואחווה בין כולם, זה לא השנים הטובות הכי טובות שיעבור. אז מה הרמת של החיים שלו? טוב עין. יש לו טוב שנים במצרים ועין שנים לפני שהוא ירד למצרים. טוב עין הוא יבורך, הוא יברך. אז אם כן, זה סימן של היום, טוב עין, שהילדים יהיו עם טוב עין, יבורך, שיקבלו את כל הברכות, יברך, שימשיכו לכולם את כל הברכות, לכל עם ישראל, לכל העולם. אז זה לגבי היום בשנה, אולי נאמר עוד משהו, הוא יום שהוא כולו אומר שבע, הוא שבע בריבוע כפול שלוש, הוא חזוקו, 147 זה שלוש פעמים שבע בריבוע. שלוש זה חזקה, כלומר שזה חזקה של שבע בריבוע. שהשבע זה שבת, כמו שאמרנו הלידה הייתה בשבת, וגם הברית היה צריך להיות בשבת. יש באמת דעה שזה בשבת. אבל כדי שזה יהיה עוד יותר חזוק או שושב בריבוע מראש שנה, אז יצא, אז ההשכחה העליונה והפסיקה נחתה את זה ביום אחד, שנגיע ליום הזה. עכשיו זה לגבי היום בשנה, היום בתורה זה כמה עליות יש מתחילת פרשית על היום הזה. אז עד סוף משפטים, משפטים זו הפרשה החי, וכל פרשה זה שבע עליות. אז
אני כבר 126, סימן שהיום הזה זה 127. לגבי התורה, זה החלוקה, העלייה, ה-127. מה הסימן? זה גם חיים, כמו ש-147 זה חיי יעקב אבינו, 127 זה חיי שרה אמנו, החיים הראשונים של היהודי, הראשון שהחיים שלו ציונו בתורתנו הקדושה. וזה מה שכתוב בזוהר, שזה שלימות, שומע זה כתר, ועשרים זה חוכמה ובינה, מוכין בשבע במידות, השלימות. זה כל שנה, כאילו כל שנה הראשון של פרשת תרומה, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכם, זה תמיד העלייה ה-127. שזה גם ש... אם כי ש-127 זה לא חלוקה, זה לא מתחלק לשבע, אבל יש, זה עוד משהו, עוד יותר מיוחד לגבי שבע. שהמספר הזה 127 חיי שרה, גם המדינות שלו, מעט אנחנו נכנסים לחודש אדר, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, ושם הפסוק הראשון זה מתחיל עם המספר הזה. והיא בימי אחשוורוש והאחשוורוש המולך מאוד ועדכו שבע ועשרים מאה ודירה. תבוא ביתה של שרה אמנו אסתר המלכה ותמלוך על 127 מדינות כמו ששרה אמנו חיה 127 שנים. ככה רבי עקיבא היה מעורר את הציבור, לא יודע אם התעוררו כולם. כתוב בחזל שהציבור נרדם בתוך הדרשה שלו, אז הוא אמר את הדברת הזה של 127 כולם התעוררו. כנראה שאין לנו את הכוח של רבי עקיבא בכל אופן. מה זה שייך לשבע? זה המספר השבת, שיש מספרים, יש סדרה מיוחדת של מספרים שקוראים להם מספרי שבת. בגלל שזה מתחיל משש מסביב לאחד. אם עושים עוד מעגל מסביב לשש, זה עוד 12, אז הכל ביחד זה כבר 19. אם עושים עוד מעגל, זה 37, עוד מעגל 61, עוד מעגל 91, עוד מעגל 127. זה מתחיל מאחד, אם יש רק נקודה אחת באמצע, שזה בעצם כמו השבת שלפני מעשה בראשית, זה אחד. אז שבעת מספרי השבת הראשונים זה 1, 7, 19, 37, 61, 91, 127. אז זה השבת השביעי, כל שבת זה שבע, סוד השבע. מספר השבת השביעי. אם כן, זה עוד משהו, רמז מובהק של שבת. עכשיו, זה כבר אמרו את זה, שנתפסנו את הבשורה הטובה בשבת שעברה, שנולדו תאומים, בשעה טובה מוצלחת. אז התגובה כבר הייתה, כמה וכמה אנשים מיד אמרו שכל מעשי שבת פודים. זה מאמר חזר מפורש שאנחנו אוהבים את זה, שהרבי אוהב לצטט את זה ואנחנו אוהבים להביא את זה. וכל מה שקשור לשבת זה כפור. אז אם כן, הברית והלידה הזאת והברית, הבריתות האלה, זה שבת באופן מובהק. אז אף על פי שהיום זה יום ראשון, אבל אמר שגם מבחינת השנה זה חזקה של שבע בריבוע. חיי יעקב אבינו. וגם מבחינת היום בתורה זה המספר השבת השביעי, כלומר שמכל מספרי השבת, גם מספר השבת הכי שבתי שיכול להיות, בגלל שזה השביעי בין המספרי שבת. ועד כאן זה רמז לגבי היום. עכשיו לגבי השמות. פעמים חי. שתיים בחזקת שבע. פחות, כן, כן. נכון, זה שתיים בחזקת שבע פחות אחד. כלומר, שזה בעצם החזקות של שתיים עד 64. שזה אחד, שתיים, ארבע, שמונה, 16,
32 ו-64 זה שבעת. גלעד מוסיף עוד משהו חשוב, שהמספר הזה 127 זה הסכום של שבע החזקות של שתיים. שתמיד הסכום של החזקות של שתיים זה אחד פחות מהחזקה הבאה. זה הכלל. מה זה החזקות של שתיים? גם זה מתחיל מאחד. אחד זה שתיים בחזקת אפס. ואחד ועוד שתיים ועוד ארבע ועוד שמונה ועוד 16 ועוד 32 ועוד 64. הכל ביחד זה יוצא 127. המשולש של 120, תמיד שיש כזה מספר, אם הוא ראשוני, אז המשולש שלו הוא משוכלל. זה אחד מהכללים הכי חשובים במתמטיקה. המשולש של 127 הוא מספר משוכלל, כלומר שהוא שווה לסכום כל המחלקים שלו, שאין כאן המקום להסביר את זה יותר. בכל אופן, זה עוד עניין שהמספר הזה אומר, אומר שבע. חוץ מאברום, את הבן הראשון שנימול היום, אברום אבו, אז השם הראשון שלו שם, שם ידוע, יהודי הראשון, השם הראשון בעם ישראל, אברהם אבינו. והשם הראשון של הילד השני שנימול, אז גם השם הכי כללי שיכול להיות ישראל. זה גם אותו יעקב אבינו שהזכנו אותו הרגע, ששמו ישראל, וזה גם ודאי וודאי רומז למורנו ורבינו, רבי ישראל בר שם טוב. יעשה לך חסידות. מה שמיוחד כאן בשמות זה דווקא השם השני בשניהם. אבא וזה. את אבא מילא, יש הרבה ילדים שקוראים להם אבא. אז זילה זה עוד יותר מיוחד. שבדורות האחרונים אין כל כך רבי זילה. רבי זילה משהו מיוחד. עכשיו, גלעד כבר ציין שאחד מהקשרים בין אבא, חוץ מאבא יש גם רבי אבא. רבי אבא וחזל, לפי דבר סדר הדורות, הוא חושב שכנראה שזה רבי אבא בן ממור. זה לא 100% בטוח, כך הוא סובר. ואותו אחד בהשכחה פרטית, בדיוק לפני כמה ימים, שזה אחרי הלידה, היה לנו שיעור עליו. לגבי המדרש של עקיה של עקיה, שהדעה הראשונה במדרש זה רבי אבא. בממו, שאומר שלפי מעשי אני נקרא, ואמרנו שזה המיקום, איך שהסברנו את המדרש הזה. המיקום של הדעה שלו זה בחוכמה, מתאים לשם שלו. שאבו זה מוכין דאבו זה חוכמה. ומה העבר שלו? העבר שלו שאדם הוא יהודי, הוא תמיד פושט צורה ולובש צורה. לכן הוא יכול להיקרא בכל שם שהוא רוצה, וכל שם זה מראה הפעולה האחרת שהוא פועל במציאות. זאת אומרת שהאדם צריך להיות מאוד מאוד גמיש, כמו מי דניידי, ואף על פי כן כל פעם שהוא פועל משהו, הוא פועל את זה בנחרצות. אם הוא רוצה לפעול דין בעולם, אז הוא מתלבש בשם אלוקים, וכך הוא פועל את הדין. אם הוא רוצה להילחם נגד הרשעים, הוא מתלבש בשם צבאות, וכך הוא נלחם ומנצח את הרשעים. אם הוא רוצה לתלות המעשה של אדם ולחכות לו שעשה תשובה, הוא מתלבש בשם קל שקאי, כך הוא אמר. אם הוא רוצה לרחם על העולם, זו העמידה העיקרית שלו, אז הוא מתלבש בשם הוויה. אבל זה שהוא יכול להתלבש באיזה שם שהוא רוצה, זה נקרא היקייה של היקייה. ככה, זה ההסבר של רבי אבא, רבי אבא ממא, שחיל, לפי ברסי להדרות, זה רבי אבא סתם. מה הקשר בין רבי אבא לבין רבי זיירו? שניהם היו תלמידים של רבי יהודה בבבל, ושניהם נגד רצון אבם עלו לארץ ישראל. עכשיו, זה שאבא הוא קשור לארץ ישראל, עולה לארץ ישראל, זה בגלל מה שאמרנו הרגע. שהוא מוכין דאבא. אז אבא הוא מוכין דאבא. גם אברהם הזה מסתרף יפה עם אברהם, בגלל שאברהם זה גם כן אבא.
אומרת, יש שלושה אבות, אבל האב הראשון והאב היחיד שהוא מתחיל, השם שלו מתחיל אב, אבא, זה אברהם, אברהם אבא. אלוקי אברהם זה חוכמה, זה מתחיל את האבא. ככה גם הסברנו את זה באותו שיעור. ואיפה מהירים מוכין את האבא? דווקא בארץ ישראל. מי שאבא הוא חייב להיות בארץ ישראל. יש על להיות אבא בבבל. בבבל אפשר להיות אמא, אבל לא אבא. אבא הוא חייב להגיע לארץ ישראל. ואברהם אבינו גם כן חייב להגיע לארץ ישראל. ומה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, גם אברהם אבינו היה בבבל. השם אמר לו, לך לך אל הארץ אשר עליך. כל העניין של אברהם אבינו זה לעלות מבבל, כלומר לעלות מחוץ לארץ לארץ ישראל. אז זה לגבי אבא, לגבי זירו. זירו זה קיצור של זעירו, קטן, הוא יהודי שמתאים את עצמו, הוא בעל ענבה, כמו משה רבינו ואיש משה, ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. וזה גם כי מאיפה זה בא לו הזעירה שלו, הזירה שלו. הוא מתאים את עצמו, זה בא ממוכין דאבא. מוכין דאבא זה ביטול. מוכין דאמא זה התפשטות, זה בחינת יש, יש הקדושה. אם זה בקדושה, זה יש הקדושה, אבל זה התפשטות. אתם אומרים בדרך מליצה, שמישהו שייך למוכין דאבא, אז הוא משמין בקדושה. רוב תענוג שמתגלה בתוך אמא. מי ששייך למוכין דאבא הוא רזה. כמו שגם האבא הזה הוא שייך למוכין דאבא. גם הסנדק השני, על הבא שגם אני, שכולנו. זה גם טוב להיות שמן. שמן זה מוכין דאמא, אבל הזה זה מוכין דאבא. הזה זה בחינת רז. זהו, זעירה, זה, מה אמרנו שזעירה, חוץ מזה שזעירה זה קטן. עיקר האותיות שלו זה זר, שזה באמת רז. האותיות רז הפוך, איך נגיע לזה. אז הוא גם כן שייך למוכין דאבא. מצד הביטול שלו, התכונה הפנימית של החוכמה זה ביטול. אז כנראה שרב זירו בתכלית הביטור, ולכן הוא גם כן הוא חייב לעלות לארץ ישראל. כתוב כנראה על שניהם שעלו לארץ וגם חזרו לבבל ועוד הפעם עלו לארץ. זה כמו דעת רבי אבא שהם מאוד גמישים. גם פה וגם שם וחוזרים הלוך ושוב וחיות רצו ושוב כמו לאבא זק. ישראל זה גם כן, זאת אומרת שכאן הכל זה מוכין דאבא, בגלל שגם ישראל זה מוכין דאבא. ישראל זה לי ראש. כאשר לי ראש זה השם ישראל זה מוכין דאבא. יש בזה נביאת האינסוף, גם כן, מי שקוראים לישראל גם חייב להיות בארץ ישראל. בפסח אוכלים מצות, שזה אמונה, כתוב שהמצות זה קטנות דאבא. אז גם אפשר לומר שזעירה זה בחינת קטנות דאבא, שיש בזה מעלה כתוב בחסידות אפילו לגבי הגדלות דאבא. אלא שיש שם דווקא בקטנות דאבא, יש את ההערה של האמונה הפשוטה של היהודי. שהאמונה הפשוטה זה בא מפנימיות רדלה. מה שפנימיות אבא, פנימיות עתיק. זה מאיר דווקא בקטנות, בתוך המצע שאוכלים בפסח. עכשיו נעשה את הגמטריות של השמות. על אברהם אבינו כתוב, ויהיה ברכה, ומכל כל הברכות. השם בראת עולם מבית רבתי לשון ברכה. מבחינת אברהם, שהוא מכל הברכה. כשמחברים את השם אברהם לאבא, אברהם אבא, אז יוצא יברך.
המילה הראשונה של ברכת כהנים, שהוא כולל את ברכת כהנים, שהוא גם כן כפולה של שבע, שבע פעמים שש בריבוע, יברך שם. רק אברהם בפני עצמו זה רמח, כי מניין היברים של הזכר, שמוסיפים דווקא אבא, שאבא זה מוכין דאבא, מקבלים לשנון ב' שזה כבר המספר של היברים של הנקבה של הישר. בסוד השם בחוכמה, אבא יסד ברטה, יסד ארץ, שזה הנקבה. אז אם כן יש זיווג מאוד מאוד יפה בצילוף אברהם אבא, שזה הרמח של האיש והריש נון ב' של האישה, שזה בגמרת יברך. יברך השם וישמרך. את חזר דורשים שיברך זה הולך הבנים זכרים, וישמרך זה הולך הבנות. אלו בנים ואלו בנות. אז כאן בשם הזה יש גם את הבנים וגם את הבנות. כנראה שלאברהם אבא יהיו הרבה, הרבה בנים והרבה בנות. רמח וריש נון ב'. כמה שווה יזרור זיילון? זיילון זה 541, זיילון זה 218, זיילון זה בלי העין. אם היינו מוסיפים את העין לזיילון, אז רק השם זיילון, אז יש המורה שקוראים לו זעירה, ואפילו בלי רבי, רק זעירה. אז גם בר סדרה הדורות המסתפק אם זה אותו רבי זעירה ורק זעירה. כן, אבל השאלה אם זה עם רבי או בלי רבי. רק זעירה לזה. ושם רבי זעירה תמיד זה רבי זעירה, רק שאומרים זעירה. מי זה? זה גם החקירה שבא לסדרה הדורות. עכשיו זעירו עם העין זה כבר רפח, מספר מאוד חשוב, רפח ניסוצים, כוונה כבר יעבור. בלי העין זה ריש יוד חת, ריח, החוש של מלך המשיח וזעירה. אז כמה זה ביחד, יסור זעירו, זה שווה 759, שזה שלוש פעמים, 253, שלוש פעמים אברהם אבא עם הכולל. יסור זיירו זה שלוש פעמים אברהם אבא עם הכולל. מה זה הכולל כאן? הכולל זה כדי לעשות את הריש נון ב' משולש של 23. ריש נון ג' זה המשולש של 23. יש אפילו דעה של האישה, יש ריש נון ג' איברים, לא ריש נון ב'. יש הרבה דעות לגבי האישה. אז שלוש פעמים המשולש, 23, זה השם של, של הבן השני, שיחיה, יסרור זלו. מה ההפרש ביניהם? זה גם יהיה חשוב מאוד. בין השם הראשון לבין השם השני. שההפרש בעצם זה מה שמחווה, עכשיו הם יגדלו ביחד, יהיו חברים טובים. אז הסוד של החיבור, האהבה והאחווה, כתוב שתאומים במיוחד תאום מזה זהים, אז הם, זה גם בתורה וגם דבר שידוע בעולם בכלל, שהם בטלפתיה גמורה מרגישים אחד את השני. במרחקים הכי גדולים, מה שקורה לאחד, קורה לשני, קוראים לזה, זה התופעה. מה שנולד כאן, זה כנראה יצא מהשיעורים של שזירה קוונטית. שהתופעה של, של, של חלקיק כאן, בצד אחד שהיקום שיודע, הוא מגיב לכל מה שקורה עם החלקיק השני בצד השני שהיקום. Entanglement, quantum entanglement. זה היום השפיץ, הדבר הכי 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 במדע. וזה, התופעה הזו, זאת תופעה של תאומים, במיוחד תאומים זהים. אז כנראה שמתוך זה, אתה אהבת את הרעיון הזה, שזירה כנראה. מתוך זה יצא הדבר הזה.
עכשיו זה בחינת משיח, שכולנו ביחד לגמרי. עכשיו המספר שמייחד אותם זה ההפרש בין השמות שלה. זאת אומרת, השזירה הקוונטית כאן זה נעשה מכוח ההפרש. אז אם אחד זה 759 וזה השני, והראשון זה שווה 252, אז מה ההפרש ביניהם? זה 507, זה גם כן, זה חזוק, קודם היה לנו חזקה של 7 בריבוע. עכשיו תחכו את המספר הזה ב3, אז תראו שזה 3 פעמים 169, ש-169 זה 13 בריבוע, זה הבן זוג. זה חזקה של 1 בריבוע, חזקה של אהבה בריבוע. אז מכוח החזוק או של אחד ואהבה בריבוע, זה החיבור, השזירה הקוונטית בין שני האחים, בין שני התאומים הזהים. זה עוד רמז, רמז יפה. עכשיו נגיע לעיקר. יש הרבה גיאומטריות של כל אחד מהמספרים האלה, ואין כאן המקום להאריך בהם. לכן, רק נדבר על גיאומטריה אחת, שזה פסוק אחד שמחבר את שני השמות ביחד. זאת אומרת שיש רמז גם לשם הזה וגם לשם הזה באותו פסוק. שכנראה שאותו פסוק הוא מקור של השמות האלה, ובעצם אנחנו נדבר על שני פסוקים כאלה. אם אני אשאל מישהו, זה כדרכנו, מה הפסוק? פסוק של בקשה לקודש ברוך הוא, מתוך ספר תהילים. הפסוק הכי חשוב, אם היה מכל ספר תהילים, מכל התנ"ך, אני אומר לך, תבחר את הפסוק העיקרי שהאדם צריך לבקש מהקודש ברוך הוא. לגבי עצמו. שזה הפסוק הכי חשוב, הפסוק, כמו שאנחנו אוהבים לומר, הפסוק הכי מרגש. זה גם פסוק שכתוב בכתבי הרמז, זה מה שכתוב בכתבי האריז"ל, שמכוונים את הפסוק הזה שטובלים במקווה. כאילו, מה אצלך, הפסוק צריך להיות חקוק בלב, הלוח הלב. פסוק בפרק נ"א, פרק התשובה. המזר רבי כותב שכל בעל תשובה צריך לומר אפילו פעמיים בכל יום ערב הבוקר. כמו שאומרים ערב הבוקר, שמע ישראל, צריך לומר פעמיים בכל יום פרק נ"א בתהילים, של פרק התשובה. שבעצם פסוק אחד אנחנו אומרים זה 3 פעמים כל יום, שזה הפסוק שמצטרף ל-18 כתפילה אריכתה. השם שאתה תפתח ויגיתי לתך, זה גם פרק נ"א. אבל הפסוק שהתכוונו, וגם מישהו, פחות מישהו אחד, אולי עוד, הבינו שלפסוק הזה הכוונה, זה הפסוק לב טהור ברר לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי. למה מחזנים את זה במקווה, את הפסוק הזה, לב טהור ברר לי אלוקים? בגלל שהראשי תיבות לב טהור ברר זה אותיות תבל, שזה אותיות בטל. כידוע שתפילה זה אותיות הביטו, כתוב בחסידות. מחזנים לב טהור ברר לי. למה ברר לי בתוך המקווה? בגלל שתובלים במקווה זה האדם חוזר ליבור, כמו בלחם האם. המים של המקווה זה מי שפיר. הוא מבקש שיוולד, שמתוך המים האלה, שזה מתפטר בתוך המים, יוולד חדש עם לב טהור, ברר לי אלוקים, ברר זה בריאה חדשה יש מיין. ורוח נכון חדש בקרבי, שהשם יחדש את הרוח, רוח נכון. שמה הרמזים? הרמזים הוא של לב טהור זה שווה אבא מאבא, זה רשתם ב', לב טהור. עכשיו, לא רק שלב טהור זה רשתם ב', אלא שה...
הפסוק מתחלק לשני חלקים, לב טהור ברא לאלוקים, ורוח נכון חדש בקרבי. המילה הראשונה של החלק הראשון זה לב, המילה הראשונה בחלק השני זה ורוח. הנה המילה ורוח שזה בדיוק טהור. כלומר שלב ורוח, שתי ההתחלות ביחד זה שווה אברמה. אז אם כן, מצאנו פה אברהם אבו פעמיים בהכי בולט בפסוק, הביטוי הראשון לב טהור, וגם חוזר על עצמו לב ורוח. את הרוח זה בלב. כשהנפש בכבד, הרוח בלב, הנשמה במוח, בשכל. אז קודם צריך לב טהור, ובתוך הלב הטהור, ורוח נכון חדש בקרבו. ואיפה נמצא, איפה נמצא ישראל זהירו בתוך הפסוק הזה? הוא נמצא שעושים את החיבור של הראשי תיבות והסופי תיבות של כל הפסוק. לב טהור ברא לאלוקים ורוח נכון חדש בקרבי. הראשי תיבות פלוס הסופי תיבות שווה בדיוק ישראל זהירו. אז אם כן, שני הילדים הם בעצם הפסוק הזה. הפסוק שמכבדים אותו בתפילה, שהם מתפתלים ורוצים להיוולד מחדש. וכמו שאמרנו, שאם יש, צריך לבחור פסוק אחד לומר לשם, אז אולי זה הפסוק הזה. שמה, בצורה הכי מובהקת, נמצאים שני הילדים. אז זה דבר חשוב וגדול ביותר. עכשיו, יש עוד פסוק שיש רמז לשני הילדים. גם בתיעדים ובהשכחה פרטית, גם חיכינו להיום, שהיום זה כוח שבט, ולפי חלוקת ספר התיעדים לימי החודש, אז הפרק האחרון שהוא חותם את התיעדים של היום הוא פרק קוף למתת. שכל הפרק הזה מדבר על בריאת האדם. והאבן עזר בפירוש שלו לספר תהילים, הוא אומר שהפרק הזה קוף למתת הוא הפרק הכי חשוב בכל הספר תהילים. הוא מאוד מאוד מתפעל בהתפעלות, כמו שגם אנחנו מזכירים הרבה פעמים, שיש לו התפעלות הכי גדולה מכל פרקי תהילים, אולי מכל התנ"ך, מהפרק הזה קוף למתת. מה כתוב שמה? פסוק ג' כתוב, אורחי וריבי זהירית, וכל דרכי הסכנת. שזה פסוק של היום, של החיטת של היום. אורחי, מה זה אורחי? אורחי זה שאני הולך באורך, מבין שאני שוכב או יושב. מה זה זהירית? מה זה המילה הזאת זהירית? אז רש"י כותב שני פירושים. מה זה זהירית? קודם כל, מה זה זהירית לענייננו? זהירית זין ראש יוטב. זהירית זה רב זהירו. רב זהירו, חוץ מזה של לשון קטן, ברגע שמוצאים את העין, זה לא כל כך פשוט של לשון קטן. אולי זה רומז עוד דברים. אז בהחלט, רב זהירו, שזה זין ראש, זה מלשון, הפסוק הזה, זה פעם אחת בתנ"ך. המילה הזאת בהקשר הזה, אורחי וריבי זהירית, וכל דרכי הסכנת. עכשיו, לפני שנתקדם, נאמר מה, איך רואה שמפורש את הפשט? מה זה, כמה שווה אורחי? אורחי זה א' ריח, אבל אמרנו שזהיר שווה ריח. אז אורחי, רק המילה הראשונה, זה זהיר עם הכולל. אורחי. מה לגבי וריבי? וריבי זה אותיות ויעבור, זה לפח, זה בגמת זעירה. אורחי זה זעירה עם הכולל, וריבי זה זעירה בדיוק. כמה זה ביחד, אורחי וריבי? זה 507.
מה היה 507? זה ההפרש בין שניהם. אז יש פה עוד רמז מופלא. שורחי זה זעירה עם הכולל, וריבי זה זעירה, וביחד זעירה זעירה. זה ההפרש בין אברהם אבו לבין ישראל זעירו, בדיוק. שזה שלוש פעמים החזקה של אהבה וריבוע. מה שעושה את השזירה הקוונטית בין שני התאומים. ואז אחרי שתי המילים, הביטוי הזה אורחי וריבי, בא זעירה, שזה לשון זעירה. עכשיו אחרי זה, אבל מה המילה הזאת אומרת? מה זה זעירה? אז רש"י כותב שני דברים. הפירוש הראשון שלו הוא שזעירה זה גם בהשכחה מופלאה ביותר. זה יוצא מילה שהמילה מופיעה בתורה דווקא בחיטה של היום בתורה. זה מלשון זר, זהב, סביר. אז מה זה אורחי וריבי זעירה לפי רש"י הפירוש הראשון? שאתה מסובב. מה שאתה אתה כולל, אתה רואה ואתה סוגר למעליותה. אתה זעירה, אתה עושה זר זהב מסביב לכל הדרכים שלי, כל אורחי וכל מה שאני הולך, מה שאני שוכב, אתה מסביב. אתה תמיד נמצא מסביב כמו זר. פירוש מופלא. עכשיו, אם כבר הזכרנו את החיטה של היום, שזה אמרנו שההשכחה עשה שהברית יהיה היום, שזה יום ראשון של פרשת תרומה, צריך לחיות עם הזמן. אז קודם כל יש דבר אחד פשוט מאוד שחשבנו בבריתות, שכתוב שעושים את הברית, את המילה והפריאה, אז יש גילוי ההתרה. ושיש גילוי ההתרה, יש גילוי של י' מידות הרחמים. יש לכן נוהגים שאומרים את י' מידות הרחמים בשעת גילוי ההתרה. ואיפה אחד מהרמזים הכי חשובים בכל התורה כולה של י' ג' זה היום, בחיטה של היום. בגלל שלפי רש"י יש י' ג' מרכיבים של נדבת המשכן, שזה מתחיל, הראשון זה זהב. אחר כך הזהב חוזר, וזר זהב סביב. אבל יש שם י' ג' דברים, כלומר שעל המילה, על ההתרה, יש התגלות לפי החיטת שכל המרכיבים שאנחנו בני ישראל הבאנו מנדבת ליבנו, לב טהור ברא לאלוקים, להתעדב, לעשות משכן כדי שיקוים הרצון של הקדוש ברוך הוא, התאווה שלו להיות לא יתברך דירה בתחתונים, שזה הפסוק ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אז אם כן, זה כבר כוונה חשובה. עכשיו, זה מתחיל, היו"ד גימו דברים, זה מתחיל מזהב. ובהמשך, שכתוב אהרון הקודש, אז כתוב, יעשית עליו זר זהב סביב. יש עוד שני זר במשכן, בהמשך. יש על השולחן זר, ויש על מזבח הקטורת זר. אבל הזר המקורי זה בראשון של פרשתנו, פרשת תרומה, שזה הזר זהב סביב, ועשית עליו, על אהרון הקודש. מה זה הזר? זה כתר תורה. סימן שגם הכל כאן, מה שעכשיו הסברנו, זה הכל קשור לזהירו, דווקא השם האחרון. השורחי זה זהירה עם הקודר, וריבי זה זעירה, והכל ביחד זה ההפרש בין שני השמות. ואחר כך כתוב זעירה, לשון זהירה, הכל כאן קשור לזהירו. וזהירה, מה זה זהירה? זה הפירוש הראשון של רש"י, זה זר זהב סביב, שזה כתר תורה. שני הילדים יזכו לכתר תורה, שכתר תורה זה גם כולל את שני הכתרים האחרים. אם בתוך כתר תורה גם זוכים לכתר שם טוב, שעוד על גביהם. הכל בחינת זר. מה הפירוש השני של רש"י? אחרי שהוא מביא את זה, זה פירוש, זה הפשט של רש"י. אחר כך אומר שיש פירוש חזר. שחזר אומרים שזעירה זה לשון זורה לרוע, זה לשון בירור. מה זה בירור? שהשם מברר את הטיפה של הצדיק.
שהולכים וריבי דורשים את התשמיש, ושהתשמיש שלהם זה על דרך ממנה אפר יעקב מספר את רובע ישראל, ריבי הוא מספר את רובע ישראל, כמו שרשי גם מפרט שזה פשוטו שמקרא בחומש, שהשם מברר את הטיפה שממנה יוולד הצדיק. אז זה אורחי וריבי זיריתה, לשון זורה, שזה לשון בירור. אז היות שיש פה שני פירושים, כמו שהרבי תמיד מסביר, הפירושים ודאי קשורים אחד לשני, שהבירור של הטיפה שממנה נולד הצדיק, זה בא מהזר, מהכתר מכתר היום, פנימיות אבא, פנימיות אבא, פנימיות עתיק, כמו שאמרנו קודם, שזה זעירה. אמרנו שהוא האמונה הפשוטה שבמוכין דאבא. אז זה הפסוק, אורחי וריבי זיירית, וחוד רוחה יסקנת. מה זה יסקנת? לשון למדת, או הרגלת. או שזה לשון לימוד, או שזה לשון הרגל. רש"י אומר שזה לשון לימוד. הרד"ק כותב שזה לשון הרגל, זה בעצם זה אותו, לומדים את זה מאותו לשון. הסכן הסכנת. הסכנת, הסכנת כתוב ה' בהתחלה וה' בסוף. הסכנת, וכל דרכה הסכנת. אז אם כן, הפרק הזה זה גם כן פרק מיוחד לילדים, שכדאי שההורים ילמדו ויתרגלו, הסכנת לשון הרגל, יתרגלו לפרק הזה. בפרט בפסוק הזה, אורחי וריבי זיירית, שיזכו לעזר ועשית עליו כל אחד מהילדים. צריך לעשות כתר על כל אחד מהם. ועשית עליו כתוב, שכל אחד הוא ארון קודש. ועשית עליו זר, זהב סביב, זה הרמה שלהם.